שהגיע ל-20 נקודות. לונג לווריק, מיקי דרור שם את זה בפנים, סל קשה. ווריק רוצה שלוש, רק שתיים, רק שתיים, עדיין שתי הקבוצות מחפשות שלשה ראשונה. לונג לוקח את משור לסל, פעם פעמיים, לא יכול לזרוק. ווריק מתגנב, מוציא את הפאול ומניח שתיים, ועד עכשיו משחק נהדר לווריק. לווריק, ופה הנה עשה לו הפוך. הנה דיאנדרי קל מסתכל, ווריק מתגנב לו מאחורי הגב. ולא מעורב בכדור. בכדור, ווריק יציב כל כמה שבועות. דונלדסון הולך לווריק, בלי להסס בכלל, הוא לוקח את הזריקה הזאת, וההשראה באה מברד גריפר. הוא מתעצבן עליי, וקליעה מבחוץ, ביצוע יפה מאוד עם מהלכי גב לסל. איזה ידיים טובות שמונות שם סל בטוח של קריסטון, אבל ידיים טובות יש גם לווריק. הכי טובות. 15 שניות אחרונות. גם זה לא נכנס, ווריק. יעשה כאן שתיים וגם עבירה. כדור חוזר, נותן את זה לקולמן שכבר דוחף את הכדור. מגיע ווריק כטריילר לשלשה, הוא מדייק! ווריק עם 5 נקודות ראשונות. לא יכול לעבור אותו, בפינה וורן. וורן עכשיו רואה אותו, ו... הנה השלשה, והנה העונש! 10 נקודות! השני קיין, שוב מתבלבל. תשמע, קיין מחרב לספח לי את המשחק במחצית הזאת. ווריק! איזו שלשה של ווריק! באר שבע עכשיו בורחת למכבי. מאבד כדור פעמיים ברציפות, פעם אחת נחסם, פעם אחת מאבד, התוצאה היא אותו תוצאה. שלשה ראשונה. ריבאונד כמעט, בסוף זה נופל לידיים של סווינג. ווריק בפינה, אתקינס יוצא אליו, אבל חוזר אחורה וווריק מנצל את זה. באר שבע קריסטון. הוציא לטראביס ווריק, 3 נקודות, טראביס ווריק! שלשה גדולה! עכשיו באר שבע צריכים לבלות. עוד כדור! ווריק לוקח את זה, ועכשיו יש לו לאפ קל. ראינו את זה נגד חולון, ראינו את זה, אתה יודע, גם נגד מכבי. סון. יפה, ואיזה יופי! נלקח את האצבעות, איזה מה. וולדן עכשיו תוקף יפה את הטבעת, קורי וולדן. ג'ונס לא מצליח להשלים את זה. ורנולדס עם מסירה לא מספיק טובה, ווריק קורא את זה. קצת בלגן פה בפתיחה, קולמן, מסדר רגליים, משגר ומדייק. 12-16 עושה מחוץ לקשת, באר שבע לא קלעה נקודה כבר 3 דקות. שקולעת ל-3. בריימו מאבד את זה לווריק. לווריק יעשה עכשיו עוד נקודות. הסירה הזו לא טובה, לייסנר חוטף. קולמן איתו, אף אחד לא יורד להגנה בהרצליה, וווריק עם סל ועבירה. זו הנקודה החמישית שלו. הנה קולמן, רץ קדימה, סוף סוף מהלך החלטי. נפתח זיו עד עכשיו. ווריק מאחורי הגב לווטרס פנוי, וווטרס מדייק. ווטרס, ווריק בצד שמאל לבד, הנה הכדור אצלו, טראביס, ווריק! 3 נקודות! שם את זה, לא, סימפסון, מסגב רץ, הנה בא ווריק, עד הסוף ווריק, סל בעבירה, טראביס ווריק! היה יפה. בוא נראה את זה, סימפסון לוקח, מסגב, ווריק עד הסוף על וויליאם, סימפ שלו. וויליאם. גם תופעות מנהרי היוצאים, גם
הצירה יפה מאוד, אין פה עבירה. כדור הולך לטרוויס ווריק, והוא מסיים בסל עם עבירה. כל שוב. עוד החטאה של קולמן. הוא נפגע גם במהלך הזה. ואלה בשורות מאוד לא טובות מבחינתה של אשדוד, כאשר ווריק בינתיים עושה את הנקודות עם העבירה. מול ג'ו אלכסנדר, 6 שניות, 5 שניות, אגדה במסירה שלו לטרוויס ווריק, והוא שם את זה בפנים. בל נותן את זה לווריק, עם שלשה על הבאזר, הוא מדייק, והוא כועס על עצמו, כי דווקא עכשיו הוא קולע את השלשה. בסוף ירושלים מנצחת 83-81, שומרת על מאזן מושלם. ווטרס, 2-1, צריך לזרוק, הנה בא ווריק, שוב על הבאזר, הפועל באר שבע. לא כך רצה אלעד חסין לראות את המהלך הראשון. והנה באר שבע, יכולה לעלות ליתרון אחרי דקות ארוכות, וזה בדיוק מה שקורה. טרוויס ווריק. לוי ולימונד שסוגרים אותו שם, אבל באר שבע מניע כדור בסבלנות, והזמן עומד לצידה. בכל זאת ווריק לוקח את זה, וקולע טרוויס ווריק. שניות אחרונות של התקפה. זה הולך לווריק. המון זמן, ווריק מסיים עם 2, הפועל באר שבע תנצח כאן. נסת כדור טובה, הנה טרוויס ווריק. פרדון. ווריק. איתו מכתיב, והנה טרוויס ווריק עם הפולודאק. אתה אומר לי שהוא ניצח גם בראשון? גם איפה שם. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.